הנה שולחן. אתה אומר, רגע, אבל אני זוכר שלא ידעתי קודם אם זה באמת ככה או לא. אתה מבין? עכשיו. אתה הבנת? לא, יש משהו. אתה רוצה להיות הבנת. כן. שאני נמצא בזה שאני לא יודע, יש לי זהות לא? אני לא יודע. כשאתה לא יודע, אתה לא קיים. לא קיים. יכול להיות שיש לך זהות, אבל אתה לא יודע אותו. כן, בסדר. אבל כשאני חוזר, כאילו... כשאתה חוזר... אתה אומר, אה, הנה שולחן. אבל כשאני חוזר, אני כאילו, יש לי ידיעה שאני נעלמתי לעצמי? כן. יש לך מה שנקרא נשים, או יש לך רושם, יש לך זכר, סימן. לא, אני אגיד לך למה אני שואל. כי אם אקב דוגמה, אני אתרגל, מה שנקרא, מה שצריך. אבל זה ביום-יום זה קורה לך. יש הרבה פעמים שאתה מבין משהו, ואז אתה שוכח אותו, ואתה ממשיך. אבל יש לך את הרשימו של מה שהבנת קודם. ממש אני הבנתי מסיבת הדרך שלנו, שאם זה יקרה כמו שצריך... אתה יודע אנגלית, אתה דובר אנגלית קצת? ABC, אתה יודע? יפה. הפעם הראשונה שלמדת ABC, הבנת את זה? ידעת מה זה אומר? ידעת לחזור? בפעם השנייה ידעת לחזור? כל כמה פעמים ידעתי כן. אז איך ידעת? אם בפעם הראשונה לא ידעת שום דבר, בפעם השנייה לא ידעת שום דבר, מאיזה פעם בעצם ידעת? אתה אומר, הנה, בפעם החמישית ידעתי. איזה פעם ידעת? אין פעם. עכשיו, איך זה יכול להיות? כי בפעם הראשונה, למרות שלא הבנת, היה רשימו שהבנת. בפעם הראשונה שלמדת ABC, ובפעם השנייה שלמדת ABC, זה היה אותו לימוד. אם זה היה אותו לימוד בדיוק, אם זה היה אותו לימוד בדיוק, אף פעם לא היית מתקדם. נכון, כי יש עוד איזה משהו שאתה מבין, כל פעם. נכון, כך קוראים לו, רשימו שלה לפני. זה הכל. הבנת את התשובה? כן. אבל מה שאנחנו דיברנו שוב שעבר, בספר, שאתה מגיע לפה, כאילו שאתה עושה את ההיפוך. ההיפוך זה הייתה הקדמה, כאילו זה היה... זה באמת היפוך או שזה דוגמה? מה זאת אומרת אם זה באמת היפוך? התודעה שלך... מתחברת במקום מסוים שאתה לא יודע כלום. מה זה? כאילו התודעה שלך הערה לעצמה, כאילו אז אתה לא מבין כלום. לא, לא. אתה תמיד מוסיף. לא, לא יודע כלום. תקשיב, יש הרבה שאלות שאתה שואל את עצמך ואתה מגיע ללא יודע, נכון? אבל זה אף פעם לא, אני לא יודע שום דבר. כאילו אני לא יודע, אבל אני מבין משהו. אני לא יודע מי אני, אבל אני יודע שאני קיים. אני לא יודע מי אני, אבל אני יודע שיש לי רגל. אני לא יודע מי אני, אבל... אתה יודע שכאילו שאני לא יודע, ואני נהנה. לא, יש מצב שאתה פשוט לא יודע כלום. לא יודע שום דבר. כשאתה לא יודע שום דבר, אז... מה השאלה? אתה לא יודע שום דבר. אחר כך שאתה חוזר לפה, אז אתה אומר, אני יודע שאני קיים, אני יודע שזה קרה, אני יודע שזה קרה, אבל אתה חווה את זה מתוך מקום של לא יודע. אוקיי. אני חשבתי... הנחה שמשתינות משהו כשעבר, שאם אני מסתכל על עצמי, אני מסתכל על העצמיות שלי, ואני כאילו צובר איזושהי מסה קריטית, שאני צובר, כאילו מסתכל על עצמי, מסתכל, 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 ואז אני פתאום בום, נעלם, ואז כאילו זה יקרה. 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 אבל המסה הקריטית היא לא בלשון מי אני. המסה הקריטית היא ביום-יום, אני מסביר לך. ביום-יום. אני רוצה את החברים, סליחה, אבל לא רוצה את החברים, ביום-יום, על הדברים הפשוטים. כן, ואם אני נכנס יותר... ביום-יום, מישהו מציג לך, אני חייב לענות לו, אני לא חייב לענות לו. אני בטוח שהבנתי את זה, אני לא בטוח שהבנתי את זה. ביום-יום, בפעולות, לא בדברים האלה, ביום-יום. זה מה שהבנתי אותם נכון. ואם אני מסתכל על העצמיות שלי? תקשיב, אני אחזור עוד פעם. זה כאילו זאת חשוב? ביום, זה חשוב. אבל השאלה מאיזה מקום זה מגיע, אני אומר לך שאם אתה רישה את עצמך על כל פעולה, אני חייב לעשות את זה, או אני צריך, או אני רוצה. זה מחויב, או זה אפשרי. אז כל דבר בדבר... זה עבודה קשה. בסוף, מעצמו, אתה תזמין או זה קשה. תבדוק, תנסה. טוב, טוב. 30% ביום, אתה יכול? נגיד שלא. אז לא. מסביר, אם אתה רוצה, לא חייב. אני חושב שאתה מושלם איך שאתה, תמשיך ככה. איך שאתה. ואם מישהו ישאל אותך, אם הכל מושלם, למה אתה בא, תגיד לו, זה מושלם שאני בא. באמת זה נראה לי יותר פשוט שאם אני מסתכל על עצמי, כאילו בלי שאלות, מסתכל על העצמיות. נו, אבל איך אתה יוצא מזה? אבל איך אתה יוצא מזה שמסתכל? איך אתה מפסיק להסתכל? אתה מבין? אתה צריך להגיע למצב שאתה גם לא מסתכל על עצמך. שאתה כאילו לא מסתכל, שאתה לא. זה לא, אני חושבת שאם אני מסתכל, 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 אז אתה מסתכל, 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 מסתכל. אז כאילו, מגיע רגע שאתה נעלם. אם יש פה שולחן,
אף אחד לא הזיז אותו, אז יהיה פה שולחן. אם תקשיב, אם יהיה פה שולחן במשך 100 שנה רצוף, אז יגיע הרגע שיהיה פה שולחן במשך 101 שנה רצוף. אלא אם כן, מישהו הזיז אותו, נכון? אתה מסתכל, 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 מסתכל.